שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. ישנה הלכה בהלכות שבת, איסור ביטול כלי מהיכנו. מה הכוונה? כלי שייעודו לשימוש מסוים, ואני גורם שאי אפשר להשתמש בו בשבת, איך? על ידי שאני מניח בו מוקצה וכדומה, זה איסור שנקרא אסור לבטל כלי מהיכנו. יש בזה בראשונים, שלושה טעמים, לא ניכנס לזה בפינה הקצרה הזו. על מה אני רוצה לדבר? אדם יש לו מוקצה שלא ראוי גם לבעלי חיים. לדוגמה, חוץ מכבודכם יש לו פה טיטול. הוא רוצה לשים אותו בסקית ריקה בשבת. הוא בעצם מבטל את הייעוד של הסקית. ואי אפשר להשתמש בסקית יותר, הוא זורק אותה להשפעה עם הטיטול הזה. האם מותר בשבת או אסור? הלכה למעשה, כפי שכתבנו בקיבו שבת, יש תלוי באיזה סוג שקית. יש שקית פשוטה שמקבלים בסופר, אלו שקיות שמיועדות גם להשפעה. וממילא זה לא ביטול כלי מהיכנו, אין שום בעיה לעשות את זה. אבל שקית שהיא מיועדת לשימוש רב פעמי, לדוגמה אדם קונה בגד, או נעל וכדומה, מקבל שקית קשיחה יפה מיוחדת, והשקית הזו הוא לוקח את הדברים כעת שהוא עושה את מה שהוא שם וזה הולך בעצם להשפע, אז הוא מבטל את השקית מיעודה. זה איסור ביטול כלי מהיכנו, ולכן אסור לקחת שקית יוקרתית וטובה לשים בה את הפסולת הזו שהיא מוקצה בשבת. אבל שקית פשוטה, כפי שאמרנו, כמה שזה מיועד גם להשפע, זה מיועד להביא מהסופר, זורקים את זה להשפעה, זה לא הדבר שעשוי לשימוש חוזר, במקרה כזה יהיה מותר ואין בזה איסור. תודה רבה.